אין מה לראות, חיפשתי שעות, אותם הסרטים, אותן הסדרות. מה לעשות? מה לעשות? עברתי לסטינג, שעות על הבינג', סדרות בול בשבילי, ממש VIP. יש מה לראות? יש מה לראות! מצטרפים לסטינג של יס ונהנים מהסדרות ומהסרטים מהטובים בעולם החל מ-45 שקלים לחודש. וכל זה מגיע עם התקנה סטרימר וחודש ראשון חינם. להצטרפות חייגו כוכבית 2080 או ייכנסו לאתר סטינג.